ערב טוב לכל קהל הצופים שלנו, ברוכים הבאים לערוץ הזום של בית קנאי. אני רואה שמאות רבות כבר התחברו והמספרים רק הולכים וגדלים. אני מאוד שמח, תודה רבה לכם על שיתוף הפעולה וכמובן על ההיענות הרבה. כפי שאתם יודעים, כעת אלו ימי קורונה ואנו נו למציאות הקיימת, אך כולי תקווה שבעתיד הקרוב לקיים כאן אירועים בחצר היפה שלנו. מי שמעוניין לקבל מידע נוסף או פשוט להתעדכן, מוזן להתחבר לעמוד הפייסבוק שלנו בשם בית קנאי. שם תוכלו למצוא את כל העדכונים על כל האירועים, הגלריות של תמונות מאירועים קודמים, שידורי פייסבוק לייב שעשינו ועוד. לפני שנגיע לנושא שלשמו התכנסנו כאן הערב, אני רוצה להודיע על האירועים הבאים שלנו בערוץ הזום של בית קנאי. ביום שני הקרוב, בשעה 8:30, אנו נקיים הרצאה נוספת במסגרת סדרת ההרצאות סופרים ומשוררים, סדרת מפי מיטב החוקרים אודות הסופרים והמשוררים הגדולים. זאת תהיה הרצאה השישית בסדרה, והיא תעסוק בנושא האיש שדיבר שירה, יהודה עמיחי. המרצה בערב זה יהיה דוקטור רוביק רוזנטל, סופר וחוקר שפה, שונית, חתן פרס סוקולותנות, פרס רמת גן לספרות ילדים, יצירתיות לשונית. כל זה כאמור יתקיים ביום שני הקרוב בשעה 8:30 דרך אפליקציית זום. פרטים ניתן למצוא בפייסבוק שלנו. ביום חמישי הבא, ממש בעוד כשבוע ימים, גם בשעה 8:30, אנו נקיים הרצאה בלעדית ומרתקת במיוחד. יתאפשר לנו הצצה נעימה לנושא שמלווה אותנו יום-יום, גם אם אנחנו לא יודעים. נארח כאן את ארז חסון, לשעבר איש שירות הביטחון הכללי. במשך 26 שנים נמצא שורה של תפקידים מבצעיים כרכז מודיעין, דרך כמנהל רכזים באזור רמלה, בתחום של גיוס מקורות אנושיים יומינט, לאיסוף מודיעין לסיכול פיגועים וטרור. נושא הרצאה יהיה מרגלים מדינה, הצצה נדירה אל מאחורי הקלעים של עולם סיכול הטרור, סליחה. בהרצאה יספק לנו ארז מבט מבפנים על העולם החשאי של המודיעין האנושי, מבצעי סיכול הטרור והמעצרים. כמובן, כמו כן, בהרצאה ארז יחשוף סיפורים אמיתיים ומרתקים מהשטח, הצלחות לצד כישלונות. ארז יענה על שאלות כגון כיצד השב"כ מונע פיגועי התאבדות על ידי גיוס משתפי פעולה מקרב האויב, מה מניע משתפי פעולה לפעול כנגד העם שלהם ולהיחשב כבוגדים, כיצד מניעים משתפי פעולה לבצע מעשים על גבול הדמיון, האם ארז יכל למנוע את הפיגוע במסעדת סברו, מדוע משתף פעולה שגייס ארז תכנה לחסל אותו, ועוד ועוד. הרצאה מרתקת במיוחד, באמת הרצאה בלעדית. חשוב לי לציין שכל הדברים שיאמרו בהרצאה עברו את אישור הצנזורה, וכמובן שלא יימסר מידע שלא ניתן לפרסום. כל זאת כאמור, כפי ציינתי, ביום חמישי הבא, בדיוק בעוד שבוע, בשעה 8:30, בערוץ הזום של בית קנאי. כפי שכבר ציינתי, את כל הפרטים ניתן לקבל בפייסבוק של בית קנאי, וגם כמובן הלך אליכם דיבור עם קישור להרשמה. ניתן גם נעקוב אחרינו באינסטגרם, בטלגרם, וכמובן גם באתר העירוני. הערב אנו ממשיכים את שיתוף הפעולה הפורה שלנו עם בית ספר לפסיכולוגיה במרכז הבינתחומי הרצליה. רק לפני מספר שבועות ערכנו כאן בזום את פרופסור בועז בן דוד, הייתה הרצאה מאוד מרתקת. הערב יש לנו את הכבוד לארח את המרצה שאני מגדיר כמרצת הבית שלנו, דוקטור ראש תחום נוירופדגוגיה, מרכז סגור ותודעה במרכז הבינתחומי הרצליה. נושא הרצאה של נועה יהיה מוח חושב, מוח מרגיש, כיצד תהליכים רגשיים משפיעים על דפוסי מחשבה.
בכל קיץ נועה מרצה אצלנו מספר פעמים, וכל מי שהזין בעבר לנועה יודע שמדובר באישיות מדהימה ומרצה מרתקת. נועה, תודה רבה על שיתוף הפעולה הפורה שלנו לאורך השנים. אני מאוד שמח על העשייה המשותפת שלנו, ואני בטוח שגם הקהל מעריך את העבודה שאת עושה, ואת העובדה שאת מקדישה מזמנך לבוא אלינו, בין אם כאן לבית קנן ובין אם בערוץ הזום. כולי תקווה שהמצב ישתפר, ובקרוב נוכל להיפגש כאן בחצר בית קנן, פנים מול פנים עם הקהל הנפלא שלנו שממשיך להתחבר. מדהים שכמות כזאת של קהל התחברו, ואני בטוח שזה גם בגלל שאת המרצה שלנו לערב, אז שוב, תודה לכם קהל נכבד, תמשיכו לנו. בגלל שאנחנו כאן מאוד צופים, לכתוב באמצעות הצ'אט, ובסיום נועה תשיב על כל השאלות. שוב, תודה רבה לכם, צופים יקרים, אני מתכבד להעביר את השידור לדוקטור נועה אלבלדה, שיהיה ערב נעים לכולם וסוף שבוע. תודה ליאור, תודה שהזמנת אותי, אני שמחה להיות פה, הייתי יותר שמחה אם היינו נפגשים באמת בחצר היפה של בית קינן, אבל זה המצב, ואנחנו עושים לימונדה מלימונים. רק לפני שאני מתחילה איזושהי התייחסות לדברים שאתם כותבים, א', מבחינת האם תהיה הקלטה של ההרצאה, אז ההרצאה כרגע משודרת בפייסבוק לייב, וזה אומר שתישאר שם הקלטה שלה, אז אם אתם רוצים לחזור להרצאה אחר כך, פשוט להיכנס לעמוד הפייסבוק של בית קינן, וזה יופיע שם פשוט כפוסט, אז יהיה שם. דבר שני, לגבי זה שהכל נתקע, אנחנו, אתם יודעים, אנחנו תלויים באיכות האינטרנט, ומדי פעם הכל נתקע, אם יש איזשהו קו איתי או משהו כזה, אין לי כל כך איך לעזור לכם, זה אני מתנצלת, אבל אלה מגבלות המדיה, אז אני מקווה שיהיו כמה שפחות קטיעות וכמה שפחות בעיות טכניות, אבל זאת המציאות, שוב פעם, אין שום דבר שאני יכולה לעשות בשביל לשפר את איכות השידור. אצלכם, לפעמים זה יכול לעזור אצלכם, אם אתם סוגרים את המצלמה, אז האינטרנט אצלכם בבית עשוי לזרום קצת יותר טוב, אבל שוב, אני מתנצלת מראש, אבל אין לי כל כך, איך לשפר את העניין. רק לספר לכם שאני בעצם את כל הסמסטר בבינתחומי מלמדת ככה, וכן, גם שם מדי פעם השידור נופל ונתקע ולא שומעים, אבל אנחנו מתמודדים עם זה יפה. אז אני הולכת לשתף איתכם את המסך שלי, כדי שתוכלו לראות את המצגת. אני רק אגיד שבגדול, ההרצאה עצמה היא פחות או יותר 50 דקות, כי מהניסיון שלי יותר מ-50 דקות קשה לשבת מול המסך, ואני אשאיר בסוף משהו כמו 10 דקות לשאלות. אני לא יודעת, ליאור אמר שאני אענה על כל השאלות, אני לא יודעת אם אני אענה על כל השאלות, כי אתם יותר מ-400 איש, ואני מניחה שיש גבול לסבלנות של אנשים לכמה שאלות הם יהיו מוכנים להקשיב, אבל אני אבחר ככה שאלות מייצגות שנראות לי מעניינות במיוחד ואני אענה עליהן, ואני רק מבקשת, אתם כולכם על מיוט, כדי שלא יהיו רעשי רקע, אז אני לא יכולה לשמוע אתכם, אז אם יש שאלות, פשוט תכתבו אותן בצ'אט. אני אסתכל בצ'אט רק בסוף ההרצאה, ולא תוך כדי זה שאני מדברת, אז אין טעם לכתוב את השאלות עכשיו, אבל ככה לקראת הסוף, אני אגיד לכם שאנחנו מתקרבים לסוף, אתם יכולים לכתוב את השאלות. אז אנחנו בעצם, רגע, קודם אני אולי אציג את עצמי, כי אני כאילו יוצאת מנקודת הנחה שכולכם מכירים אותי, ואני מניחה שזה לא ככה. אז שמי נועה, כמו שליאור אמר, אני חוקרת מוח, ואני עובדת במרכז סגול למוח ותדעה, שהוא חלק מבית הספר לפסיכולוגיה של המרכז הבינתחומי, ובמסגרת הזאת אני עושה הרבה מאוד הרצאות לקהל הרחב, כי אנחנו חושבים שידע על המוח, הוא לא צריך להישאר במעבדה, הוא לא צריך להישאר בתוך האקדמיה, הוא צריך לחלחל החוצה לקהל הרחב, כי כל מי שיש לו מוח, צריך ללמוד איך המוח שלו עובד. זה המוטו שלי. אז אנחנו התכנסנו פה בשביל לדבר בעצם על המוח ועל הנושא של רגשות ודפוסי מחשבה, ולהבין מה התפקיד של הרגשות בתפקוד הקוגנטיבי שלנו. בסדר? למה אנחנו בכלל צריכים רגשות?
ואיך רגשות בעצם מכוונים תהליכים קוגנטיביים כמו קשב וזיכרון וקבלת החלטות. אז אני אתן לכם ככה טעימה מכל מיני תחומים. אני רוצה להתחיל בסיפור קצר. התמונה שאתם רואים כאן, זה המטבח אצלי בבית, אני גרה ברמת השרון, בערך 2 קילומטר מבית קינן בקו אווירי, וזה המטבח אצלנו בבית, זה בית שאני גרה בו בסחירות, בית ישן יחסית, ככה משנות ה-50 או ה-60, ואני רוצה לספר לכם קצת את הסיפור של המטבח הזה. אנחנו עד לפני כמה שנים, אני אפילו כבר לא זוכרת כמה שנים, גרנו בכלל בבית אחר שמאוד אהבנו, אבל באיזשהו שלב בעלת הבית החליטה למכור אותו, וככה בעצב רב נאלצנו לחפש מקום אחר. ואם יש משהו שאני לא אוהבת, זה לחפש דירות, זה משהו שאני ממש לא נהנית ממנו, אבל אין ברירה, אז התחלנו ככה לחפש, רצינו להישאר ברמת השרון, רצינו בית עם גינה, אנחנו מחפשים, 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 רואים פה עוד בית, כאן עוד בית, שום דבר לא ממש ככה משך אותנו. ואז הגענו לאיזשהו בית קטן במערב רמת השרון, אנחנו מגיעים, דפקים בדלת, הזוג שמזכיר את הבית פותח לנו את הדלת, אנחנו ככה נכנסים, עושים סיבוב בבית, אני עומדת במטבח, ואני ככה מרגישה מה שאוהבים לקרוא אנרגיות טובות, כן? אני עומדת במטבח ומקבלת שם איזושהי תחושה נעימה, תחושה שזה מקום שבא לי לגור בו. ואז ככה אני והבן זוג שלי חושבים על זה, ואני מסתכלת עליו, ואני אומרת לו, יש פה משהו בבית הזה, נראה לי שזה הבית בשבילנו, וכן ככה חתמנו על החוזה, ומאז אנחנו גרים בבית הזה, וזאת הייתה החלטה נכונה, כי אני מאוד מאוד, מאוד אוהבת את הבית. אבל מאחר שאני מדענית וחוקרת, ואני לא כל כך מאמינה בכל מיני אנרגיות ותדרים וכל מיני דברים כאלה, זה הטריד אותי. אני רציתי להבין למה דווקא כשנכנסתי לבית הזה, היה משהו שם שישר אמר לי שזה המקום בשבילי. ואז איזשהו יום אחד, לא הרבה אחרי שעברנו לגור שם, אני ככה עומדת במטבח, מסתכלת מסביב, ופתאום, ככה מה שנקרא, נדלקה לי נורה מעל הראש, הגעתי לרגע של תובנה, שבעצם המטבח שאני מסתכלת עליו, זה המטבח של בית ילדותי. אני גדלתי בראשון לציון, והמטבח של ההורים שלי, בדירה שגרנו בראשון לציון, נראה בדיוק אותו דבר. אותם ארונות מפורמייקה, בדיוק אותו סוג של שיש. הבדל היחיד שהפורמייקה אצלנו הייתה בצבע ירוק זית, ופה הפורמייקה בצבע שחור. אותו תנור, זה כנראה היה איזשהו שטנץ שהיה מאוד מקובל לפני כך וכך שנים. ואז בעצם הבנתי שמה שקרה באיזושהי רמה לא מודעת, זה שכשנכנסתי ועמדתי במטבח, המוח שלי, אני לא הבנתי את זה באותו רגע, אבל המוח שלי הסתכל מסביב ואמר, זה נראה כמו המטבח של אבא ואמא, ומאחר שאני מאוד אהבתי את הבית של אבא ואמא, הייתה לי ילדות מאוד מאושרת, זה כנראה נסח בי איזושהי תחושה של ביטחון, ועורר בי רגשות חיוביים ונוסטלגיה טובה, וזה מה שנתן לי את הרגשה שזה הבית בשבילי. והאמת שהדברים האלה קורים לנו כל הזמן. זה נקרא אינטואיציות, יש לנו המון המון אינטואיציות על בסיס יומיומי, והרבה פעמים האינטואיציות האלה באמת מכוונות אותנו למקומות טובים, וזה מראה עד כמה תהליכים רגשיים, גם אם הם לא מודעים, כי כשאני עמדתי במטבח הזה בפעם הראשונה, אני לא ידעתי, לא שמתי לב בכלל שזה המטבח כמו אצל ההורים שלי, אבל תהליכים רגשיים, גם אם הם לא מודעים, יכולים מאוד מאוד לכוון תהליכים של קבלת החלטות, והאופן שבו אנחנו תופסים את המציאות שסביבנו. אנחנו נחזור לנושא של אינטואיציה בסוף, ונבין קצת את הבסיס של הדבר הזה. זה, כמו שאמרתי, רק איזשהו סיפור לפתוח איתו. אז השאלה הראשונה שאנחנו צריכים לשאול, זה למה אנחנו בכלל צריכים רגשות. הרבה מהרגשות שלנו הם רגשות לא נעימים, כן? רגשות של עצב, וכעס, ופחד, וקנאה. ואני בטוחה שכל מי שאי פעם היה עמוק בתוך הרגשות האלה, שאל את עצמו, למה בכלל אני צריך את זה? הוא אמר לעצמו, הלוואי שהייתי כמו מין רובוט, שכל פעם שהיה מתעורר איזשהו רגש לא נעים, הייתי יכול ללחוץ על כפתור ולחבוט אותו. אבל רגשות שיש להם תפקיד מאוד מאוד חשוב בחיים שלנו, עוד פעם זה הולך להיות נושא הרצאה, ואנחנו בעצם לא יכולים להסתדר בלעדיהם, גם אם לפעמים הם לא נעימים, גם אם לפעמים הם מציפים אותנו, גם אם לפעמים היינו רוצים להיפטר מהם, כי רגשות זה איזשהו מנגנון אבולוציוני,
שגורם לנו להיזהר מסכנות למשל, לדעת מה עושה לנו טוב ומה עושה לנו רע, ובבסיס, אנחנו יצורים מאוד מאוד מורכבים, כן? אבל בבסיס, אם אני שואלת מה התפקיד הכי הכי בסיסי של רגשות, התפקיד של רגשות זה לעשות בעצם שני דברים. להגיד לי מה מסוכן בשבילי כדי שאני ידע להתרחק ממנו, ולהגיד לי מה טוב בשבילי כדי שאני ידע להתקרב אליו, אוקיי? וככה רגשות בעצם, שוב פעם, מכוונים את ההתנהגות שלנו ברמה הישרדותית. אם אני לא מסוגלת לעשות את הדבר הפשוט הזה של להבין מה עושה לי טוב להתקרב, מה עושה לי רע להתרחק, יהיה לי מאוד מאוד קשה לתפקד בעולם. וכדי שזה לא יישאר סתם ככה בגדר הצהרה, אני רוצה לספר לכם סיפור שממחיש מה זה אומר לחיות בלי רגשות, וספציפית מה זה אומר לחיות בלי רגש מסוים, רגש הפחד, שאצל רובנו נחשב לרגש לא נעים, אנחנו לא כוכבים לחוות אותו. ואני אספר לכם את סיפורה של אישה שנקראת SM, זה הראשי תיבות של השם שלה, לא מגלים את השם המלא כדי לשמור על פרטיותה, והיא בעצם ידועה בקהילה המחקרית בתור האישה שלא יודעת, שלא מסוגלת להרגיש פחד. היא נולדה כתינוקת רגילה לכל דבר, ובילדותה, יחסית מוקדם בילדותה, היא פיתחה איזושהי מחלה מוחית די נדירה, ובמחלה הזאת מה שקורה זה שיש משקעים, מצטברים משקעים של סידן בתוך המוח, והמשקעים האלה בעצם הורסים את רקמת המוח שבתוכם הם שוקעים. עכשיו, אצל אותה SM, הנזק היה נזק מאוד ממוקד, והוא התרחש באזור שנקרא אמיגדלה, שהוא אזור מאוד מרכזי במערכת הרגשית אצלנו בתוך המוח. פה מצד שמאל, מה שאתם רואים זה סריקת MRI של מוח של נבדק בריא, ושני אזורים שמסומנים בעיגול אדום, זה האמיגדלות. יש לנו שתי אמיגדלות, אחת בצד ימין ואחת בצד שמאל, אז פה נמצאת האמיגדלה, אתם רואים, זה אזור די גדול במוח. והנה סריקת המוח של אותה אישה SM, שוב, האמיגדלות שלה, ואפשר לראות פה מאוד בבירור שיש לה חור, כן? העיגול השחור הזה זה פשוט חור שמלא בנוזל, ואזור האמיגדלה לאט לאט הלך והתנוון בגלל המחלה שהיא סבלה ממנו, ובעצם מרגע שהאזור הזה נפגע, היא איבדה את היכולת לחוות פחד. כי האמיגדלה, אחד התפקידים החשובים שלה בהקשר הרגשי, זה באמת לעורר בנו פחד כדי שנדע להיזהר. בסדר? אז זה בעצם אזור שמעוטט על סכנה. עכשיו, נעשו הרבה מחקרים על אותה SM, אני לא אספר לכם על כולם, אני רק אגיד לכם שלמרות שזה נשמע לנו נורא כיף לחיות בלי פחד, יכול להיות שאתם עכשיו אומרים לעצמכם, וואו, אם לא הייתי מפחד או אם לא הייתי מפחדת, כמה דברים הייתי מעז לעשות שהיום אני לא עושה כי הפחד עוצר אותי. זה כאילו יכול להישמע לנו נורא, נורא מסקרן, ואולי אפילו אנחנו קצת מקנאים בה, אבל אם אנחנו מסתכלים על האופן שבו היא חיה את החיים שלה, אנחנו רואים שהחיים שלה לא כל כך טובים, והחיים שלה לא כל כך טובים בגלל שהיא שוב ושוב ושוב נכנסת למצבים שמסכנים את חייה ומסכנים את בריאותה, והיא לא יכולה ללמוד מהמצבים האלה לא לעשות אותו דבר שוב בפעם הבאה. שוב פעם, תזכרו מה אמרתי בהתחלה, רגשות אמורים לכוון את ההתנהגות שלנו, אמורים ללמד אותנו מה מסוכן ומה לא מסוכן, ואם אני לא מסוגלת לחוות פחד, תהליך הלמידה הזה לא יכול להתרחש. אז היא הייתה איזושהי תקופה בחיים שלה שהיא גרה באוסטרליה, והילדים שלה מספרים שהיא הייתה מסוגלת לצאת לגינה, ויש שם נחש ארסי, והיא פשוט ניגשת אליו ומרימה אותו, והיא מעיפה אותו מעבר לגדר, כן? שזה משהו שכל בן אדם היה נמנע מלעשות. וכששואלים אותה, האם את יודעת שזה נחש ארסי? והיא אומרת כן. האם את יודעת שהנחש הזה, אם הוא מקיש אותך, את עשויה למות? היא אומרת כן. אז זה לא איזושהי פגיעה בהבנה, בסדר? היא מבינה מה היא עושה, היא מבינה את הסכנה, אבל בגלל שאין את הרגש של הפחד, ההתנהגות שלה לא מותאמת למצב, בסדר? רגשות אמורים לכוון התנהגות, ואצלה זה פשוט לא קורה, כי אין את הדגל האדום הזה שמתרומם ואומר לה, תקשיבי, הדבר הזה הוא נורא, נורא, נורא מסוכן, ויש המון המון דוגמאות, עשו עליה כבר הרבה מאוד מחקרים, וראיינו אותה המון פעמים וכולי. סליחה רגע, איבדתי את חוט המחשבה. בסדר, אז ורואים שהמקרים האלה חוזרים על עצמם שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם, אוקיי?
אז זה הסיפור שלה, וזה אני חושבת סיפור טוב שממחיש למה בעולם האמיתי, כמו שאמרתי, למרות שרגשות שליליים זה לא כיף גדול, אבל יש להם תפקיד מאוד מאוד חשוב בחיים שלנו, ובלעדיהם ההישרדות שלנו מוטלת בספק. אז עכשיו אנחנו צריכים לשאול שאלה, שאלה חשובה, והיא איך בכלל מדעני מוח יכולים לחקור רגשות, אוקיי? כי אני הולכת לספר לכם על כל מיני ממצאים לגבי מוח ורגשות, וצריך להבין איך בכלל אנחנו מסתכלים על זה. וזאת שאלה חשובה, כי בעצם רגשות זה משהו שהוא פנימי, סובייקטיבי, זה משהו שהרבה פעמים אין לי נגישות, אני כחוקרת אין לי נגישות אליו, אלא אם כן הבן אדם מספר לי שהוא עכשיו מרגיש פחד או שמחה או אושר או משהו כזה. ואכן, בדיוק בגלל הסיבה הזאת, בדיוק בגלל שרגשות נחשבים למשהו נורא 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 סובייקטיבי, במשך הרבה שנים חוקרי מוח כמעט ולא התעסקו עם התחום הזה, כי לא כך היה איך לחקור אותו ממבט המוח. זה היה משהו שהיה בתחום הפילוסופיה, בתחום הפסיכולוגיה, חוקרי מוח ככה קצת התרחקו. אבל בשנים האחרונות כל הדבר הזה השתנה, בזכות כלי מחקר מאוד מתוחכמים, שמאפשרים לנו בעצם להסתכל אל תוך המוח האנושי, בזמן שבן אדם ער ומתנהג, ואני יכולה לדבר איתו. אז אני מדברת למשל על מכשירים, כמו מכשיר ה-MRI שהזכרתי קודם, שיכול לתת לי גם תמונות של מבנה המוח, אבל גם תמונות של תפקוד המוח, למשל פה, אתם רואים סריקת מוח של בן אדם ששוכב בתוך ה-MRI, מבצע שם איזושהי מטלה, ואני יכולה לראות איזה אזורים במוח שלו פעילים בזמן אמת, בסדר? אז למשל כלי הדמיה מתוחכמים כאלה. יש לנו את מכשיר ה-EEG, שאתם רואים אותו פה על התינוקת החמודה הזאת. EEG זה פשוט מין כובע כזה של אלקטרודות שמלבישים על הראש, והוא מקליט פעילות חשמלית של המוח בזמן אמת. שוב פעם, המכשירים האלה לא מסוכנים, לא פולטים איזושהי קרינה מסוכנת, לא עושים שום נזק למוח, לא מכאיבים, לא פולשניים, ולכן אפשר להשתמש בהם בלי, כמעט בלי מגבלות לצרכים של מחקר. זה הסיבה דרך אגב ששמתי פה תמונה של תינוקת, כדי שתבינו עד כמה הדבר הזה הוא לא מסוכן, כי אם הדבר הזה היה איזשהו חשש שזה עושה נזק למוח, אף אחד לא היה מאשר לחבר תינוקות למכשירים האלה לצרכים של מחקר. אז מה שהמכשירים האלה בעצם נתנו לנו, כמו שאמרתי, זה את היכולת להסתכל אל תוך המוח האנושי בזמן אמת. עכשיו, למה זה בכלל קשור למחקר של רגשות? כי מה שאני יכולה עכשיו לעשות זה בעצם לקחת מישהו, איזשהו נבדק או נבדקת, לחבר אותו לאחד המכשירים האלה, ולחשוף אותו לאיזשהו גירוי שמעורר בו רגשות. בסדר? למשל, אני יכולה להראות לו איזושהי תמונה, אני יכולה להראות לו איזשהו סרטון, אני יכולה להשמיע לו איזושהי מוזיקה, או אני יכולה פשוט להגיד לו לחשוב על איזשהו אירוע מאוד משמעותי מבחינה רגשית בחיים שלו. אז עכשיו הבן אדם בעצם אני מעוררת בו איזשהו רגש, ותוך כדי זה שאני מעוררת בו רגש, ששוב פעם זה משהו פנימי סובייקטיבי, אני מסתכלת על המוח שלו, ואני רואה מה קורה שם בתוך המוח, ואני יכולה בעצם לחבר בין הרמה של המוח, מה קורה במוח באזורים שקשורים לרגשות, לבין מה הבן אדם מספר לי על מה שקורה עכשיו בעולם הפנימי שלו. וכך אני בעצם יכולה לחבר את הרמה הפסיכולוגית של הרגשות עם הרמה היותר ביולוגית מוחית, ועכשיו אני יכולה להתחיל לשאול שאלות מעניינות, כן? כמו מה קורה במוח של אנשים כשהם מפחדים, כשהם מאושרים, כשהם מקנאים. אני יכולה לשאול שאלות על אנשים שיש להם איזושהי בעיה בתפקוד הרגשי, כן? מה קורה במוח אצל אנשים שהם בדיכאון, שהם בחרדה, ששם יש הרבה מאוד בעיות של ויסות רגשי וכו'. וזה בעצם מאפשר לי כחוקרת מוח סוף סוף לגשת לעולם הזה של רגשות עם איזשהם כלים שמאפשרים לי באמת להסתכל על הדבר הזה באופן אובייקטיבי יחסית. עכשיו, העולם הוא רחוק מלהיות מושלם, יש המון המון בעיות במחקרים של רגשות, אבל אתם יודעים, זה הרבה יותר טוב ממה שהיה לנו לפני 30 שנה. דבר אחרון, מה שאתם רואים פה למטה זה תמונה מתוך המעבדה שלנו בבינתחומי, שתי בחורות חביבות שבזמנו עבדו אצלנו כעוזרות מחקר והתנדבו לתמונה הזאת, ואתם רואים שהן מחוברות לכל מיני חיישנים, והדבקנו להם אלקטרודות על הפרצוף. ופה חשוב לי להגיד שכשאנחנו חוקרים רגשות, אנחנו לא חוקרים אותם רק ברמה של המוח, אנחנו חוקרים אותם גם ברמה של הגוף, כי רגש זה בעצם בסופו של דבר חוויה שמתורגמת לשינויים גופניים. כשאנחנו חווים איזשהו רגש,
אנחנו לא חווים אותו בתחושה הסובייקטיבית, לא חווים אותו בתוך המוח, חווים אותו בגוף, כן? הבטן מתכווצת, השרירים רועדים, אנחנו מתחילים להסמיק, אנחנו מזיעים, המון המון תופעות שקשורות לרגשות הלב פתאום מתחיל לדפוק נורא מהר, קשה לנו לנשום, כן? אתם מכירים את זה. כל פעם שאנחנו באיזושהי סיטואציה של רגשות עזים, אנחנו מרגישים את זה ממש טוב בגוף שלנו, ולכן כשאנחנו באים לחקור רגשות, חשוב לזכור שרגשות זה משהו שבעצם מתבטא גם ברמה המוחית וגם ברמה הגופנית, ויש ערך רב למחקר של רגשות או תחושות רגשיות שבאות מהגוף. אז למשל, מה שאנחנו עושים אצלנו במעבדה, אנחנו אוספים מידע על דופק ועל לחץ דם ועל קצב נשימה, וזה יכול להגיד לנו עד כמה הבן אדם עכשיו נמצא בעוררות רגשית. ואנחנו גם אוספים מידע מהשרירים של הפנים, כי כשאנחנו חווים רגשות, אנחנו כמובן משנים את הבעות הפנים שלנו, אז למשל אנחנו מחייכים, או אנחנו מקבצים את הגבות, ואני במעבדה יכולה למדוד את פעילות השרירים, וזה גם נותן לי איזשהו מדד על מה קורה אצל הבן אדם בגוף, מבחינה רגשית, בסדר? אז ככה אני בעצם מחברת את המוח עם הגוף, עם התהליכים הפסיכולוגיים, ואני מקבלת איזושהי תמונה כללית של מה זה רגש ברמה הביולוגית, וגם מה זה רגש ברמה הפסיכולוגית. בסדר? אז אפשר היום לשאול שאלות. כמו שאמרתי, עוד יש הרבה מאוד בעיות במחקרים האלה, אבל אנחנו לאט לאט נתגבר עליהם באופן שיטתי. אז אחרי ההקדמה הקצרה הזאת, אנחנו נתחיל לדבר קצת על הקשר בין רגשות לבין כל מיני תהליכי מחשבה. ואני רוצה להתחיל לדבר על הקשר בין רגשות ותפיסה חושית. כן? מה זה אומר תפיסה חושית? זה אומר היכולת שלי לקבל מידע על מה שקורה בעולם מסביבי דרך החושים, כן? היכולת שלי לראות, היכולת שלי לשמוע, להריח, לטעום, וכמובן היכולת שלי להגיב לחוויות החושיות האלה, כן? כי המידע שנקלט מהחושים, הוא נכנס למוח, והוא עוזר למוח לדעת איך להתנהג בסיטואציה נתונה. ופה אני רוצה לתאר לכם איזשהו מצב, ששוב פעם יכול להיות שהוא קרה לכם, יכול להיות שלא, אבל למשל תדמיינו את המצב הבא, אתם, רגע, אני אעבור שקף אחד אחורה, שזה לא ימשוך את הקשב שלכם ממני, אז אתם הולכים בגינה, ופתאום משהו צר וארוך זז לכם במהירות בין הרגליים, סביר להניח שמה שאתם תעשו, זה בשבריר שנייה הראשון, אתם תהיו בטוחים שזה נחש, ואתם תקפצו באוויר 2 מטר, ותברחו, ואולי אפילו תצעקו, אמא לאבא לנחש, בשבריר שנייה אחרי זה, משהו אצלכם במוח יקלוט, שזה בכלל לא נחש, זה סתם איזה צינור השקיה, שמישהו עכשיו הזיז, אוקיי? אז בואו נדבר על למה זה קורה. ואני אתייחס כרגע למערכת הויזואלית, למידע שמגיע מהעיניים, אבל זה עובד בצורה דומה גם עם מידע שמגיע מהחושים האחרים. כשאנחנו רואים את העולם, העיניים שלנו בעצם אוספות מידע על מה שקורה מסביב, ושולחות את המידע הזה לתוך המוח, והמידע הזה צריך להגיע בסופו של דבר למה שנקרא קורטקס הראייה. קורטקס זה קליפת המוח, זה החלקים החיצוניים של המוח, ובחלק האחורי בעורף, אם תשימו עכשיו את היד על העורף שלכם, אז מתחת ליד שלכם נמצא קורטקס הראייה, שזה בעצם האזור בקורטקס שמקבל מידע מהעיניים, וברגע שהמידע הזה נכנס לתוך הקורטקס, אנחנו הופכים להיות מודעים למה שראינו, ויכולים להגיב אליו בהתאם, אוקיי? אז ראיתי מנורה, ראיתי בקבוק מים, מה שזה לא יהיה. עכשיו, מה שמעניין הוא, שבמקביל למסלול הזה שהולך מהעין לתוך קורטקס הראייה, ששוב פעם, התפקיד שלו זה לאפשר לנו להיות מודעים למה שאנחנו רואים מסביבנו, יש לנו מסלול ראייה מקביל, שהוא הרבה יותר מהיר והרבה יותר קצר, וזה מסלול שהולך מהעיניים אל תוך האמיגדלה. אותה אמיגדלה שהזכרתי קודם בהקשר של SM שלא מסוגלת להרגיש פחד, שוב פעם, האזור במוח שהתפקיד שלו לאותת על סכנה, אז האזור הזה בעצם גם הוא מחובר באופן כמעט ישיר לעיניים, וכשמידע מהעיניים נכנס לתוך המוח, הוא זורם במקביל, במסלול אחד, לתוך האמיגדלה, שאתם רואים אותה פה, זה המבנה האדום הזה, בסדר? אז מסלול אחד מהיר לתוך האמיגדלה, והמסלול השני יותר איטי ויותר ארוך, שצריך להגיע בסופו של דבר לקורטקס הראייה. עכשיו, המשמעות של הדבר הזה, זה שבעצם, אני אומרת את זה קצת בפשטנות, אבל בעצם האמיגדלה שלנו רואה את העולם, או לפחות חושבת שהיא רואה את העולם,
לפני שהמידע מגיע לקורטקס, ולכן בעצם המערכות הרגשיות שלנו חוות את המציאות איזשהו שבריר שנייה לפני שהמידע הזה מגיע לקורטקס, ואנחנו הופכים להיות מודעים אליו, אוקיי? אז כשאני הולכת בגינה ופתאום משהו צר וארוך זז לי במהירות בין הרגליים, המידע הזה מגיע קודם לאמיגדלה, והאמיגדלה אומרת, אלוהים ישמור, יש פה נחש, סכנת חיים, והיא גורמת לי לקפוץ באוויר 2 מטר. ושבריר שנייה אחרי זה, אותו מידע מגיע לקורטקס, והקורטקס אומר, לא, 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 זה לא נחש, זה בסך הכל צינור השקיה, הכל בסדר, אפשר לחזור לשגרה. עכשיו, אני רק אגיד שהאמיגדלה אמנם רואה את העולם, אבל היא לא רואה אותו כל כך טוב, היא לא מקבלת את כל המידע הוויזואלי מהעיניים, היא מקבלת בעיקר מידע על דברים שזזים מהר. כי דברים שזזים מהר הם הרבה יותר מסוכנים לנו מדברים שיושבים במקום והם נייחים לחלוטין, ולכן האמיגדלה טובה מבחינה ויזואלית בלאתר תנועות מהירות, ולכן היא מסוגלת לראות שיש משהו שזז לנו מהר בין הרגליים, היא לא רואה שזה צינור, היא רק רואה שזה משהו ארוך, ואז אנחנו מניחים שזה נחש. הקורטקס רואה את העולם בצורה יותר מדויקת, כן? אז הוא יודע שזה לא נחש, זה צינור, אבל כאמור הוא עובד קצת יותר לאט, ואז יש את הפער הזה, כמו שאמרתי, בין הרגע הזה שבו האמיגדלה מקפיצה אותנו, לבין הרגע שאנחנו מבינים שאין ממה לפחד. עכשיו, מה שמעניין הוא, שהרבה פעמים, אפילו אם לא נהיה מודעים לגירוי המפחיד, זאת אומרת, אנחנו בכלל לא נקלוט שראינו אותו, הוא עדיין יוכל לגרום לנו להיכנס לתגובת סטרס. ואת זה אנחנו יודעים, למשל, ממחקרים על אנשים עיוורים, שאפשר לחשוף אותם לגירויים ויזואליים, ממש להראות להם תמונות של דברים מפחידים. עכשיו, הבן אדם עיוור, הוא לא רואה באופן מודע את התמונה, בסדר? אז אני מושיבה אותו מול מסך מחשב, אני מראה לו המון המון תמונות, ומדי פעם בתוך התמונות האלה, אני שמה איזושהי תמונה מאוד מפחידה. הבן אדם, שוב, אני אשאל אותו מה קורה, מה הולך, הוא אומר, בסדר, לא ראיתי כלום, אבל אם אני מודדת למשל מה קורה בגוף שלו, אני רואה שכל פעם שהוא נחשף לתמונה המפחידה, פתאום הדופק שלו עולה, פתאום לחץ הדם שלו עולה. ואם אני אסתכל על המוח שלו, אני רואה שהאמיגדלה שלו עובדת. עכשיו שוב פעם, הוא באופן מודע לא יכול לראות, הוא עיוור, אבל המוח שלו קולט את המידע הזה, או האמיגדלה רואה את המידע הזה באופן לא מודע, והיא מעוררת בעצם איזושהי תגובה של סטרס, בסדר? אז תזכרו שיש המון המון דברים מסביבנו שאנחנו לא מודעים אליהם, זה שאנחנו לא מודעים אליהם, זה לא אומר שהם לא יכולים להשפיע עלינו מבחינת התנהגות, ולפעמים אנחנו לא נדע למה, אוקיי? אפשר להראות את הדברים האלה גם באנשים בריאים, למשל פה אתם רואים תוצאות של מחקר, שבו מה שעשו, לקחו אנשים, הכניסו אותם לתוך ה-MRI, והסתכלו על הפעילות של האמיגדלה, והראו להם שני סוגים של גירויים, או שני סוגים של תמונות. תמונה אחת זה מה שאתם רואים פה, זה עיניים שפתוחות לרווחה, התמונה השנייה שאתם רואים פה זה עיניים שהן קצת יותר סגורות, זה מאותת למוח שלנו על פחד, בסדר? ברגע שהעיניים נפתחות ורואים הרבה לבן, זה פחד, וזה בעצם עיניים שנלקחו מתוך תמונה של מישהו שהוא מחייך. הרבה פעמים כשאנחנו מחייכים, העיניים שלנו קצת נסגרות. עכשיו, הראו לאנשים את התמונות האלה בצורה מאוד מהירה, זאת אומרת, מראים לבן אדם את התמונה ל-17 אלפיות השנייה, שזה ממש, זה הרף עין, וב-17 אלפיות השנייה זה לא מגיע למודעות שלנו. זה מהיר מדי מכדי להגיע למודעות, ולכן אנשים לא יודעים מה הם ראו. בסדר, הם שוכבים שם בתוך הסורק המוחי, ומדי פעם ככה התמונות האלה מבליחות בצורה לא מודעת, הבן אדם לא יודע מה קורה, הוא לא ראה את זה. כאן אנחנו מסתכלים על מה קורה לפעילות של האמיגדלה, ואנחנו רואים שכשאנשים נחשפים לעיניים המפוחדות, הפעילות של האמיגדלה מזנקת, לעומת זאת כשהם נחשפים לעיניים המחייכות, הפעילות של האמיגדלה נשארת די נמוכה. עכשיו שוב פעם, אני אשאל את הבן אדם, ראית משהו? הוא יגיד לי לא, לא ראיתי כלום. אבל המוח שלו מספר לי סיפור אחר, הגוף שלו מספר לי סיפור אחר. בסדר? אז זה משהו שחשוב לזכור. דרך אגב, זה הגרף האחרון במצגת. אני לא אוהבת מצגות עמוסות בגרפים, רק שמתי את זה פה באמת בשביל להמחיש את הרעיון. אוקיי, אז זה קצת לגבי ההשפעה של רגשות, או הקשר בין רגשות לבין תפיסה חושית, ולמה גם גירויים לא מודעים יכולים להשפיע על ההתנהגות שלנו. עכשיו, אנחנו רוצים לדבר קצת על רגשות בנושא של קשב, אוקיי?
מה זה קשב? קשב זה בעצם היכולת שלי לקחת את המשאבים הקוגנטיביים ולמקד אותם בגירוי מסוים. בסדר? אז למשל, אתם עכשיו, בהנחה שאתם מקשיבים לי, אתם באופן רצוני ממקדים את הקשב שלכם במסך, ממקדים את הקשב שלכם בדברים שאני אומרת, ומתעלמים מכל הסחות הדעת שמתרחשות מסביבכם. בסדר? זה התפקוד העיקרי של קשב. ואנחנו רוצים לשאול, האם רגשות יכולים להשפיע על לאן הקשב שלנו נמשך, לאן הקשב שלנו הולך בעולם? עכשיו, אנחנו ננסה לעשות פה איזשהו ניסוי, אני לא מבטיחה שהוא יצליח, כי אנחנו ממש רחוקים מלהיות פה בתנאי מעבדה, אבל אנחנו ננסה. עוד רגע, אני אעלה פה תמונות של 9 פרצופים. יהיה פה פרצוף אחד כועס, ואני לא יודעת, כועס, סליחה, פרצוף אחד מפחד, ועוד 8 פרצופים שמחים. ואני רוצה שתנסו כמה שיותר מהר למצוא את הפרצוף המפחד. בסדר? אז אני אספור עד 3, וב-3 אני מעלה את התמונה, ושוב, המשימה שלכם זה כמה שיותר מהר למצוא את הפרצוף המפחד. אז 3, 2, 1, בהצלחה. סליחה, זה לא מפחד, זה בכל זאת כועס, זכרתי נכון. אוקיי, אז אני מניחה שרובכם הצלחתם למצוא אותו, מי שלא מצא, הנה הוא פה מצד שמאל למעלה. עכשיו, אנחנו עושים אותו דבר, אבל הפוך, יהיו פה 8 פרצופים כועסים, ופרצוף אחד שמח. אני רוצה שתנסו למצוא את הפרצוף השמח כמה שיותר מהר. 3, 2, 1, בהצלחה. אוקיי. אז טובת מי שלא מצא, הנה הפרצוף השמח הוא פה באמצע. עכשיו, הניסוי, הפרוצדורה הזאת היא פרוצדורה שמשתמשים בה הרבה בניסויים של קשב ורגשות, ומה שבדרך כלל קורה, ושוב, אני, לצערי כשאני עושה את זה בהרצאות, זה לא הרבה פעמים מצליח, כי אנחנו לא בתנאי מעבדה, ובדרך כלל חוזרים על הדבר הזה הרבה פעמים, ומסתכלים על התגובה הממוצעת של אנשים, אבל בגדול מה שבדרך כלל קורה, כשעושים את זה בתנאי מעבדה מבוקרים, זה שאנשים, לוקח להם הרבה פחות זמן למצוא את הפרצוף הכועס בתוך הפרצופים השמחים, מאשר את הפרצוף השמח בתוך הפרצופים הכועסים. וזה בגלל תופעה שנקראת הטיית קשב שלילית, הטיית קשב שלילית. והטיית קשב שלילית זאת התופעה שבה הקשב שלנו נמשך באופן אוטומטי לגירויים שליליים. עכשיו שוב פעם, גירויים שליליים זה בדרך כלל גירויים שאנחנו חווים אותם כגירויים מסוכנים, אוקיי? אז פרצוף של מישהו שמפחד זה משהו שמעוטט לי על סכנה, כי אם הוא מפחד, אולי גם אני צריך לפחד כי יש פה משהו מסוכן. פרצוף של בן אדם כועס, גם כן מבחינת המוח זה מתפרש כסכנה, כי אם הוא כועס, יכול להיות שהוא כועס עליי, ועוד רגע הוא יבוא לפגוע בי, אוקיי? ואנחנו יודעים שמבחינת מערכות הקשב של המוח, אני לא נכנסת עכשיו לכל האזורים וכולי, כי זה מערכות מאוד מורכבות, אבל מערכות הקשב של המוח מתבייתות נורא מהר על גירויים שליליים, ועושות את זה קצת פחות טוב ביחס לגירויים חיוביים, אוקיי? עכשיו אני אגיד שלמשל אצל אנשים שסובלים מדיכאון או אצל אנשים שסובלים מהפרעות חרדה, הטיית הקשב הזאת היא הרבה יותר חזקה. ביחס לבן אדם בריא, אנשים עם דיכאון או אנשים עם חרדה, הרבה יותר מהר הקשב שלהם נמשך לגירויים שליליים, הם הרבה יותר מהר ישימו לב לגירויים שליליים מאשר בן אדם שאין לו דיכאון או חרדה. והיום יש הנחה שיכול להיות הטיה הקשבית המוגזמת הזאת, זה משהו שקשור למנגנון שבגללו המחלה מתפתחת. כי אם אני מסתובבת בעולם, יש לי מערכות קשב שכל הזמן רק נמשכות לדברים השליליים, לדברים המסוכנים, לדברים המפחידים, הרי שאני חווה את העולם כמקום מסוכן ומפחיד, ואם אני חווה את העולם כמקום מסוכן ומפחיד, ואני כל הזמן בלחץ, הדבר הזה יכול לגרום בעצם להופעה של דיכאון וחרדה. זה לא ההסבר היחיד, יש עוד כל מיני הסברים, אבל זה בהחלט משהו שיכול להסביר את התופעות האלה אפילו ברמה החלקית. דרך אגב, אפשר קצת לאמן את המוח להתגבר על ההטייה הזאת, אם באופן מכוון מדי פעם עוצרים
ומפנים קשב לדברים הטובים והחיוביים שקורים בחיים שלנו, ואם מתרגלים את זה מספיק, אז אפשר טיפה טיפה להחליש את הטיית קשב השלילית, ולפתח איזושהי הטיית קשב חיובית. למשל, בעולם המדיטציה, יש כל מיני תרגולים שזה התפקיד שלהם, כן? כל מיני תרגולי מדיטציה שמאמנים את המוח קצת יותר לשים לב באמת לדברים הטובים, לדברים החיוביים, וקצת לשחרר מהשלילי ומהלא טוב שקיים אצלנו בחיים. אוקיי. בואו נדבר קצת על רגשות וזיכרון, אוקיי? הקשר בין רגשות וזיכרון. ופה אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אני רוצה שתנסו רגע לחשוב איפה הייתם כששמעתם על הפיגוע במגדלי התאומים, ב-9-11. בסדר, איפה הייתם? מה עשיתם באותו רגע? על מה חשבתם? אני אתן לכם איזה דקה וחצי לחשוב על זה. אוקיי. ועכשיו, השאלה הבאה, בסדר, זה תמונה קצת הומוריסטית, אבל האם אתם זוכרים את הפעם ההיא לפני חודש, שבה לקחתם את שקית הזבל, והוצאתם אותה, וזרקתם אותה לפח. אוקיי? אתן לכם דקה לחשוב על זה. בסדר? תחזרו חודש אחורה, אמצע מאי. בסדר? תחשבו. על איזה, על איזשהו מקרה שבו יצאתם עם השקית זבל, לזרוק אותה לפח. עכשיו, אני מניחה, אם הזיכרון שלכם עובד בסדר ואין בעיות, שיש לכם זיכרון הרבה יותר חי וחיוני לאירוע הזה, מאשר לאירוע הזה, שוב, בהנחה שלא יצאתם ופגשתם בן אדם בתחפושת בטמן גם כן מרוקן את ההשפעה. וזה ממחיש בעצם איזשהו אפקט שכולנו מרגישים בחיים שלנו, והוא האפקט שאירועים רגשיים, אנחנו זוכרים אותם הרבה יותר טוב, מאשר אירועים ניטרליים, אוקיי? ושוב פעם, כל הזמן אנחנו בחשיבה הישרדותית, למה זה קורה? כי ברגע שאירוע, יש בו איזשהו אלמנט רגשי מאוד מאוד חזק, זה אומר למוח שלי שהאירוע הזה חשוב. ואם האירוע הזה חשוב, צריך ללמוד ממנו, ואם צריך ללמוד ממנו, צריך לזכור אותו טוב, כדי שבפעם הבאה נוכל להשתמש בידע הזה, אוקיי? ברגע שהאירוע הוא ניטרלי, והוא לא מעורר בנו רגשות מיוחדים, אז מה שזה בעצם אומר למוח, זה שלא קרה פה שום דבר מיוחד, אין פה שום דבר חשוב, אין פה שום דבר ששווה להשקיע בו אנרגיה, ולכן אפשר לשחרר אותו. ומן הסתם, כשאנחנו שומעים על פיגוע המוני שבו מתו אלפי אנשים, הדבר הזה מעורר בנו הרבה יותר רגשות, מאשר פעולה יומיומית, סתמית, ניטרלית, כמו לצאת ולהוריד את הפח. ואנחנו בעצם מבינים שרגשות הם בעצם סוג של פילטר לאזורי הזיכרון שלנו. זאת אומרת, רגשות אומרים לאזורי הזיכרון במוח, את זה חשוב לזכור, את זה לא חשוב לזכור. עכשיו, מה שאתם רואים פה, שוב פעם, אנחנו מסתכלים ככה לציור של מוח אנושי, אז הנה אותה המגדלה, שכבר דיברנו עליה כמה פעמים, בסדר, שוב פעם, אזור ש... קשור לרגשות עזים, והמגדלה מחוברת למבנה שאני בטוחה ששמעתם עליו, שנקרא היפוקמפוס. היפוקמפוס זה בעצם האזור במוח שהתפקיד שלו לייצר זיכרונות. אנשים שיש להם פגיעות בהיפוקמפוס לא מסוגלים לייצר זיכרונות חדשים. עכשיו, תשימו לב שהמגדלה וההיפוקמפוס מחוברים אחד לשני באופן ישיר, כן, הם ממש פיזית מחוברים אחד לשני, וזה לא במקרה, כי אחד התפקידים החשובים של המגדלה זה לאותת להיפוקמפוס, עכשיו קורה פה משהו חשוב, צריך לזכור אותו, אוקיי? וככה היפוקמפוס בעצם יכול לקבל איזשהו סוג של החלטה לגבי האם האירוע הזה שאני עכשיו חווה אותו, זה אירוע ששווה להשקיע בו משאבי זיכרון, ולהפוך אותו לזיכרון לטווח רחוק. פה שוב פעם, אם נלך יותר לעולם של הפסיכופתולוגיות, אז למשל אנחנו יודעים שאצל אנשים שסובלים מהפרעה פוסט-טראומטית, מה שנקרא PTSD, או בעברית הפרעה דחק פוסט-טראומטית, אז למשל אצל אנשים כאלה, הקשרים בין האמיגדלה להיפוקמפוס הם הרבה יותר חזקים, ואז שוב פעם אנחנו חושבים על איזשהו הסבר לתופעה הזאת של הפוסט-טראומה, אני אגיד רגע אולי מה זה פוסט-טראומה, הפרעה פוסט-טראומטית זה הפרעה שבה עברתי איזשהו אירוע מאוד מטלטל מבחינה רגשית,
והזיכרון לאירוע הזה נצרב אצלי במוח בצורה מאוד חזקה, ועכשיו הוא הופך להיות זיכרון פולשני. מה זה אומר זיכרון פולשני? זיכרון שמתעורר מעצמו, גם ברגעים שבהם אני לא חושבת עליו באיזשהו אופן מודע, וברגע שהזיכרון הזה עולה למודעות שלי, בגלל שהוא טראומטי, הוא מעורר בי את אותם רגשות שהיו כשאני חוויתי את האירוע בפועל, הבן אדם נכנס למצוקה, חווה התקפי חרדה, אנשים אומרים, אני ממש מרגיש כאילו אני הולך למות, עוד רגע אני חוטף התקף לב ואני הולך למות, וזה כמובן גורם להם מצוקה, זאת הפרעה פסיכיאטרית שמאוד קשה לטפל בה, ואנשים בשלב מסוים פשוט מסתגרים בבית ולא יוצאים החוצה, כי הם נורא מפחדים לחטוף את התקפי החרדה האלה וכו'. אז אנשים עם פוסט-טראומה, כאמור, יש כל מיני עדויות לזה שהקשרים אצלם בין האמיגדלה להיפוקמפוס הם מאוד חזקים בהשוואה לאנשים בלי פוסט-טראומה, ולכן המוח שלהם בעצם, שוב, אני אומרת זה קצת בפשטנות, אבל המוח שלהם בעצם קצת יותר בקלות יוצר את הזיכרונות הרגשיים המאוד מאוד מאוד, המאוד חזקים האלה. אוקיי? אז בעוד שאצלנו זה באיזושהי רמה הגיונית, אצל אנשים כאלה הזיכרון הטראומטי עוד כדי כך חזק, שהוא מתחיל לנהל את כל החיים שלהם. וחלק מהעבודה שעושים בטיפול, למשל טיפול פסיכולוגי, זה לעזור לאנשים להעלות את הזיכרונות האלה, כשהם נמצאים באיזשהו מצב בטוח, באיזושהי סביבה בטוחה יחד עם המטפל, כשהם עושים למשל הרפיה או דמיון מודרך, ואז בעצם מנסים לנטרל את הערך הרגשי של הזיכרון. זה מאוד לא פשוט, זה לוקח הרבה זמן, אנשים עם טראומה מאוד קשה להם להתקרב לזיכרונות האלה, ולכן גם הנכונות שלהם לבוא לטיפול הרבה פעמים היא לא מאוד גבוהה, כי בטיפול בעצם הם נאלצים להתאמת בדיוק עם הדבר הזה שכל כך מפחיד אותם, אוקיי? אז זה איזושהי אמירה על מה קורה כשהרגשות שלנו בעצם משפיעים על זיכרונות בצורה שהיא כבר לא רצויה, לא אדפטיבית, לא משרתת אותנו בעולם. אוקיי. הנושא האחרון שנדבר עליו, זה קצת הנושא של רגשות וקבלת החלטות. בסדר? אז אני מסתובבת בעולם, עומדת בפני איזושהי דילמה, אני צריכה לקבל החלטה, בסדר? יש לי כמה מסלולי פעולה שאני יכולה לבחור, אני צריכה לקבל החלטה. ואנחנו שואלים את השאלה, האם רגשות משפיעים באיזשהו אופן על סוג ההחלטה שאני אקבל? עכשיו, במשך הרבה מאוד שנים, גם בתחום של חקר מוח, אבל גם במדיה הפופולרית, גורמים לנו להאמין שיש איזשהו פער או איזשהו ניתוק בין רגשות לבין תהליכים קוגנטיביים רציונליים כמו קבלת החלטות. אני חושבת שהדמות הספרותית שמגלמת בתוכה את הדבר הזה בצורה הכי טובה, זה הבלש שרלוק הולמס. שפה אתם רואים תמונה מתוך הסדרה של ה-BBC, אבל אני מניחה שחלקכם לפחות קראתם את הספרים עליו. ומה שמאפיין את שרלוק הולמס, קודם כל זה שהוא הבלש הכי גאוני בעולם, ולמה הוא בלש כל כך טוב, למה הוא מצליח לפתור תעלומות בצורה כל כך מוצלחת, כי הוא בעצם בן אדם הגיוני לחלוטין, רציונלי לחלוטין, הוא לא נותן לרגשות להשפיע על תהליכי קבלת ההחלטות שלו. זאת אומרת, אצלו יש נתק מוחלט בין תהליכים רגשיים לתהליכים רציונליים. עכשיו, הדבר הזה אולי נשמע טוב בספרים ונראה טוב בסדרות טלוויזיה, בטח של ה-BBC, אבל ברמת המוח הוא לא נכון, כי ברמת המוח אין שום הפרדה קשיחה בין אזורים של רגש לאזורים של קוגניציה, והאזורים האלה כל הזמן עובדים ביחד, ככה שרגשות בעצם מכוונים תהליכים של קבלת החלטות, ואני מחזירה אתכם לסיפור של המטבח שלי שסיפרתי לכם בהתחלה, אבל זה קורה לנו בעצם כל הזמן, אוקיי? דרך אגב, אני לא הראשונה שאומרת את זה, אמרו את זה גדולים ממני, כן, דן אריאלי וקאנמן, שמדברים על כמה אנחנו יצורים הרבה פעמים לא רציונליים, ועד כמה הרבה פעמים דווקא הלא רציונליות הזאת, החוסר רציונליות הזאת יכול בעצם לשרת אותנו במובנים מסוימים. אז אני רוצה לספר לכם על איזושהי תיאוריה שככה מדברת יפה על איך רגשות מכוונים קבלת החלטות, ובעצם מנסה להסביר מה זה אינטואיציה. בסדר? הדבר הזה שאנחנו קוראים לו תחושת בטן, שזה בעצם בדיוק הקשר בין רגשות לקבלת החלטות. לצורך זה אני רק צריכה להכיר לכם איזשהו אזור מאוד חשוב אצלנו במוח, שנקרא הקורטקס הפרה-פרונטלי, שזה בעצם האזור של הקורטקס שנמצא, אם תשימו את היד על המצח, אז מתחת ליד שלכם
יושב הקורטקס הפרפרונטלי. זה החלק הקדמי ביותר של הקורטקס שלנו, ואצלנו כבני אדם הוא מפותח במיוחד, בסדר? אתם רואים פה את ההשוואה בין הקורטקס הפרפרונטלי שלנו, הגודל שלו, לבין הגודל שלו בבעלי חיים אחרים, ואתם יכולים לראות שאצלנו הוא ענק, הוא תופס אחוזים ניכרים משטח הקורטקס, ובמהלך האבולוציה שלנו, ככל שהלכנו והתפתחנו, המצח שלנו נהיה יותר גבוה, בשביל לאפשר לאזור הזה ללכת ולגדול עוד ועוד ועוד. ולמה האזור הזה הוא בעצם כל כך חשוב? כי האזור הזה קשור לכל מה שאנחנו קוראים תהליכים קוגנטיביים גבוהים, ביניהם גם התהליך של קבלת החלטות. עכשיו, לפני כבר כמה וכמה שנים, הגיע חוקר מוח בשם אנטוניו דמאסיו, שמאוד התעניין בנושא הזה של תחושת בטן. הוא אמר, אני רוצה להבין מה זה בדיוק התחושת בטן הזאת, כן? מה זה הדבר הזה שמכוון את קבלת ההחלטות שלנו, והרבה פעמים מתברר כמשהו נכון. הוא פיתח תיאוריה שנקראת תיאוריית המרקר הסומטי, שתכף נדבר עליה. אני רק אגיד לכם שמי שהנושא הזה מעניין אותו, אנטוניו דמאסיו כתב ספר על כל הסיפור הזה, והספר הזה נקרא השגיאה של דקארט. השגיאה של דקארט. דקארט היה חוקר ופילוסוף בין המאה ה-17, ודקארט בעצם ידוע בתפיסה שלו שאנחנו, תהליכי המחשבה שלנו הם רציונליים לחלוטין, וזה בעצם מה שמבחין בינינו בני האדם לבין בעלי חיים אחרים, ולכן הספר של דמאסיו נקרא השגיאה של דקארט, כי דמאסיו מנסה להראות בספר שלו עד כמה זה לא נכון, עד כמה התהליכים הרגשיים שלנו לא מנותקים מקבלת החלטות, אלא להפך, משולבים בהם בצורה מאוד משמעותית. אז אני אספר לכם על איזשהו ניסוי נחמד שהוא עשה, ודרכו אנחנו בעצם נגיע לתיאוריה. דמאסיו, יחד עם חוקרים אחרים, פיתח מטלה, והמטלה הזאת נקראת מטלת האימורים של איווה, כי פיתחו אותה באוניברסיטת איווה בארצות הברית, והמטלה הולכת בצורה הבאה. לוקחים אנשים, מושיבים אותם מול מסך מחשב, ונותנים להם לשחק משחק הימורים. ובמשחק הזה כל פעם עולות להם 4 חפיסות של קלפים, והם יכולים לבחור קלף אחד מאיזה חבילה שהם רוצים. עכשיו, הדבר הזה חוזר על עצמו על פני מאות צעדים. זאת אומרת, הבן אדם יושב, בוחר קלף ועוד קלף ועוד קלף ועוד קלף ועוד קלף וכן הלאה. ואומרים לו, חלק מהקלפים פה זה קלפים של רווח. זאת אומרת, אתה שולף קלף, כתוב עליו, הרווחת $2, זה נכנס לתוך הקופה שלך. חלק מהקלפים זה קלפים מפסידים. אתה שולף את הקלף, כתוב, הפסדת $10, זה יורד מהקופה שלך. המטרה שלך היא כמובן להרוויח כמה שיותר כסף, וככל שאתה תרוויח יותר כסף במשחק, ככה אנחנו ניתן לך יותר כסף כשאתה מסיים את הניסוי. אוקיי? אז לאנשים יש מוטיבציה באמת להשקיע ולהצליח, כי אין מה לעשות, כסף זה מוטיבציה חזקה בשבילנו. אז אנשים יושבים, כאמור, מוכרים את הקלפים, מוכרים את הקלפים, מוכרים את הקלפים, צוברים איזושהי קופה, בסוף הולכים איתה הביתה. עכשיו שני דברים. כשאנשים משחקים את המטלה הזאת, הם מחוברים לכל מיני חיישנים, כמו חיישנים שהראיתי לכם בהתחלה, שמודדים כל מיני תגובות גופניות. בסדר? קצב לב, קצב נשימה, לחץ דם, כל הדברים האלה. בסדר? אז אני בעצם מסתכלת על הבן אדם משחק את המשחק הזה, ואני בודקת מה קורה לו בגוף. דבר שני, יש במטלה הזאת איזשהו חוק נסתר, שלא מספרים עליו לנבדקים. ומה שבעצם קורה, זה שחבילות הקלפים האלה, הן לא שקולות אחת לשנייה. יש פה שתי חבילות שהן חבילות טובות, שבהן אמנם הרווחים הם יותר קטנים, אבל יש הרבה יותר קלפים מרוויחים מאשר קלפים מפסידים. ויש פה שתי חבילות שהן חבילות רעות, שבהן אמנם הרווחים הם יותר גבוהים, אבל יש בהן הרבה יותר קלפים של הפסד. עכשיו, אני מזכירה שוב פעם, אנשים משחקים את המשחק הזה על פני מאות צעדים, זאת אומרת, זה משהו שהוא לטווח רחוק, ואם המטרה שלך להרוויח כמה שיותר כסף, ההחלטה הכלכלית הנכונה זה לבחור כמה שיותר מהחבילות הטובות וכמה שפחות מהחבילות הרעות. בסדר? זה קצת כמו במניות, שאם אתה משקיע לזמן קצר, אתה צריך להשקיע במניות עם סיכון גבוה. אם אתה משקיע לטווח ארוך, עדיף לך להשקיע במניות עם סיכון יותר נמוך, כדי שלאורך זמן תצבור את הרווחים. אז כאמור, לא אומרים את זה לנבדקים, אבל נבדקים באיזשהו שלב עולים על הדבר הזה בעצמם. בסדר? משחקים, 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 משחקים. ובאיזשהו שלב רואים שההתנהגות שלהם מתחילה להשתנות, הם מתחילים לבחור יותר ויותר קלפים מהחבילות הטובות, ופחות ופחות קלפים
מהחבילות הרעות. עכשיו, בסוף המשחק שואלים אותם, והם יכולים אפילו להגיד, כן, אני הבנתי שחבילה, חבילות A ו-B זה חבילות טובות, חבילות C ו-D זה חבילות רעות. עכשיו, מה שמעניין, ופה אנחנו חוזרים לנושא של גוף ורגשות, שכשההתנהגות של הנבדקים מתחילה להשתנות, זאת אומרת, אני עוקבת אחריהם, ואני יכולה לדעת מתי הם מתחילים לשנות את ההתנהגות שלהם, מתי הם מתחילים להתקרב לחבילות הטובות ולהתרחק מהחבילות הרעות. בשלב הזה, אם אני שואלת אותם, הם עוד לא יודעים באופן מפורש להגיד לי שזה מה שהם עושים, אוקיי? כשההתנהגות מתחילה להשתנות, הם עוד לא יודעים לספר לי למה זה קורה, אבל מה שאני רואה זה שכל פעם שהם רוצים לבחור קלף מהחבילה הרעה, פתאום משהו קורה בגוף שלהם, אוקיי? קצב הלב שלהם עולה, הם מתחילים להזיע, הלחץ דם שלהם עולה, הם מתחילים לנשום יותר מהר, הגוף שלהם בעצם אומר להם, יש פה איזושהי סכנה, וכשהדבר הזה מתחיל לקרות, אני רואה שהם הולכים יותר לחבילות הטובות מאשר לחבילות הרעות, ושוב אני מזכירה, בשלב הזה של המטלה, אם אני אעצור אותם ואני אשאל אותם, הם עוד לא ידעו לדווח לי על החוק הזה, אבל הגוף שלהם כבר מאותת שיש פה חבילות מסוכנות, כן? הפסד של כסף, זה משהו מסוכן, זה משהו שלילי, אז הגוף שלהם כבר מתחיל לאותת להם שיש פה משהו מסוכן, ולוקח קצת זמן עד שהם באופן מודע מתחילים להבין מה קורה. עכשיו, למה סיפרתי לכם קודם על הקורטקס הפרפרונטלי? כי מסתבר שהקורטקס הפרפרונטלי הוא מאוד חשוב לתהליך הזה. אחד התפקידים של הקורטקס הפרפרונטלי זה לחבר בין תהליכים קוגנטיביים לבין תהליכים רגשיים, בסדר? לעשות איזושהי אינטגרציה בין שני הדברים האלה. וזו הסיבה שהתיאוריה הזאת נקראת המרקר הסומטי, כי מה שדמאסיו בעצם טוען זה שכשבן אדם ניגש לחבילה רעה, מתעוררת בגוף שלו איזושהי תחושה לא נעימה. התחושה לא נעימה הזאת משודרת למוח, המוח מקבל על זה מידע, ואז הקורטקס הפרפרונטלי בעצם אומר, אוקיי, הגוף מנסה להגיד לי פה משהו, אני מבין שיש פה כנראה איזשהו מצב של סכנה, ולכן אני צריך לשנות התנהגות. עכשיו, אנשים חווים את הדברים האלה, כמו שאמרת לכם, ביום-יום, אתם כולכם עברתם כאלה חוויות, כמו שאמרת, אנחנו קוראים לזה תחושות בטן, וזה אכן תחושות בטן, כן? כשאנחנו ניצבים בפני קבלת החלטות, דרך אגב, בעיקר במצב של חוסר ודאות, המצב הזה שאני מתארת לכם פה, המטלה הזאת, היא בעצם מטלה של חוסר ודאות, כי הבן אדם לא בדיוק יודע מה הולך לקרות מרגע לרגע. אז כשאנחנו עומדים מול המציאות במצב של חוסר ודאות, הרבה פעמים מה שעוזר לנו לקבל את ההחלטה, זה איזשהו תהליך רגשי, שאנחנו חווים אותו ברמת הגוף, כן, המרקר הסומטי, והתהליך הרגשי הזה מאותת למוח איך יותר נכון או איך פחות נכון לפעול. עכשיו, כמובן, חשוב לי להגיד, לא כל תחושת בטן שלנו היא נכונה. אני יכולה להגיד לכם שלי היו הרבה תחושות בטן בחיים שפעלתי לפיהן והן לא שרתו אותי, אבל יש לנו גם הרבה מקרים של תחושות בטן שמסתברות כמוצדקות לחלוטין, ועכשיו אתם גם יודעים קצת ככה מה הבסיס המוחי של הדבר הזה, ולכן אני אומרת לאנשים, אתם יודעים, כשיש לכם תחושות בטן, תעצרו רגע להקשיב, תנסו להבין ככה מה הגוף שלכם מנסה להגיד לכם, מה הרגשות שלכם מנסים להגיד לכם, ותראו אם זה יכול לכוון את ההחלטות בצורה יותר טובה. אוקיי. אז הבטחתי לכם שההרצאה תהיה 50 דקות, והיא אכן פחות או יותר 50 דקות. אנחנו הגענו לסוף, ואני מקווה שככה נתת לכם איזושהי טעימה, גם על קצת מה זה אומר לחקור רגשות ממבט המוח, וגם קצת על איך באמת יש איזושהי אינטגרציה מאוד מעניינת בין תהליכים קוגניטיביים לבין תהליכים רגשיים, ועד כמה הרבה פעמים רגשות יכולים לנהל את החיים שלנו, גם במקרים שבהם אנחנו לא מודעים לדבר הזה, לפעמים זה עובד לטובתנו, לפעמים לא כל כך. אז זהו, אז עכשיו אני אסתכל על מה שכתבתם בצ'אט. לפני השאלות, אני קודם כל רוצה להודות דוקטור נועל בלדה לעוד הרצאה מרתקת. מחכים כבר שנחזור כאן לחצר שלנו, באמת. באמת, תודה רבה לדוקטור נועל בלדה. באמת, שוב תודה על שיתוף הפעולה, ובאמת, שרק נמשיך. ועכשיו, קהל נכבד, אני ראיתי שכתבתם מספר שאלות. אם יש עוד שאלות, אז זה הזמן, אני רואה שאתם קצת רושמים, אז נועה
תעבור ותענה על מספר שאלות, לא על כל השאלות, נכון? יש פה מאות אנשים, כן, אני שמח אנשים. על הביקוש וגם בפייסבוק, אז נועה, תבחר מספר שאלות ותענה, ושוב, תודה ענקית לדוקטור נועה בלדה. בשמחה. אז אני אסתכל רגע על, על דברים שרשמתם. דרך אגב, תודה לכל מי שאומר לי להתעלם מכל מיני הערות טיפשיות. אני אכן, אני לימדתי את המוח שלי כבר להתעלם מכל מיני הערות טיפשיות. אתם יודעים, אנשים נמצאים פה מבחירה, מי שזה לא מעניין אותו לא חייב להיות פה. אבל מאחר שנשארו 400 אנשים עד הסוף, אז אני חושב שלפחות עבור אותם 400 היה מעניין. היה מדהים. אז שואלים אותי בהקשר של PTSD, שירלי שואלת דווקא, מאיזו שאלה מצוינת. בהקשר של PTSD, דיברתי על זה שיש בעצם איזשהו חיבור חזק יחסית בין האמיגדלה להיפוקמפוס, שואלים אותי האם זה נוצר אחרי הטראומה, או שזה משהו שכבר קיים מראש, ולכן הוא הופך אנשים ליותר רגישים לפתח PTSD, ואנחנו יודעים היום מכל מיני מחקרים שאכן זה כנראה משהו שקיים שם מראש. זאת אומרת, יש אנשים שכנראה מסיבות גנטיות נולדים עם שם קשרים יותר חזקים, ואנשים האלה באמת יהיו קבוצת סיכון לפתח טראומה, ודרך אגב זה גם יכול להסביר למה לא כל מי שחווה טראומה מפתח PTSD. יש המון אנשים שחווים טראומות מאוד קשות ולא מפתחים PTSD, ולעומת זאת אנשים אחרים שכן מפתחים, אז אנשים הרבה פעמים נכנסים למצבים האלה שוב עם איזשהו סיכון בגלל מבנה המוח, בגלל הגנטיקה, והיום אני סתם אספר לכם, אני אספר לכם כי זה מעניין, יש חוקרת בשם טלמה הנדלר, שהיא שייכת לאוניברסיטת תל אביב, יש לה מרכז מחקר בבית חולים איכילוב, והיא בעצם מנסה לעשות מחקרים שיכולים לאתר מראש אנשים שהם בסיכון ל-PTSD, ולחשוב איך אפשר לעזור להם, זאת אומרת, האם אפשר לתת להם איזה שהם כלים שיעזרו להם להוריד את הסיכון, והיא עובדת הרבה עם אנשים לפני גיוס, לוקחת אנשים לפני גיוס, עושה להם סריקות מוחיות, אחרי זה הם הולכים לשרת בצבא, לצערנו חלקם עוברים בצבא אירועים לא פשוטים, ואז היא בעצם חוזרת אליהם ובודקת מי מהם פיתח טראומה, מי מהם לא פיתח טראומה, ומנסה לזהות האם יש משהו במוח שיכול להגיד לי מראש, למשל איזה נער או נערה בני 17, אם אני אשלח אותם לשירות קרבי או משהו כזה, איזה מהם יהיו בסיכון לפתח את הטראומה. בסדר? אז אם זה מעניין אתכם, פשוט תחפשו בגוגל, טלמה הנדלר, ותוכלו לקרוא קצת על העבודות שלה ועל המחקרים. שואלים אותי איך ניתן לסמוך על תחושת הבטן אם זה לא תמיד אמין. אז זאת שאלה מצוינת. הלוואי שהייתי יכולה להגיד לכם שתחושות הבטן שלנו הן תמיד נכונות, אבל אנחנו יודעים שהן לא תמיד נכונות. מה שכן, אנחנו יכולים רק ללמד את עצמנו לעשות, זה מדי פעם לעצור ולהקשיב להם, כי הרבה פעמים אנחנו לא נותנים להם מספיק מקום בחיים שלנו. אני יודעת שאני הרבה פעמים היו מקרים שבהם התעלמתי מתחושות בטן, ואחרי זה מאוד מאוד הצטערתי. אז רק להבין שתחושות בטן יש להם מקום בחיים שלנו, שהרבה פעמים זה באמת הדרך של הגוף שלנו, לאותת למוח שלנו שיש פה איזושהי סכנה, אז לעצור ולהקשיב. ואתם יודעים, עם ניסיון החיים ועם תהליכים של למידה, אני חושבת שיש מקרים שבהם אנחנו כבר יודעים להבחין מתי זו תחושת בטן שכדאי ללכת איתה ומתי לא. ודרך אגב, באופן כללי אני אגיד לכם שיש חשיבות להקשיב לגוף. אנחנו בעולם המודרני, קצת שכחנו את הגוף שלנו, אנחנו לא נותנים לו מספיק מקום, אנחנו לא כך טובים ולהפנות את הקשב שלנו פנימה ולשים לב מה קורה לנו בבטן ובלב ובריאות וכולי. וזה משהו שחשוב לתת לו, חשוב לתת לו מקום. אורלי שואלת, עד כמה המוח גמיש לשינויים בעניין הזה? אז אורלי, אני לא יודעת לאיזה עניין את מתייחסת ספציפית, כי דיברתי על הרבה עניינים, אבל שוב פעם, בגדול, המוח שלנו הוא פלסטי, אני אפילו דעתי נתתי על זה הרצאה בבית קינן מתישהו בשנתיים שלוש האחרונות, ואנחנו כל הזמן יכולים לשנות אותו. אז כמו שנתתי קודם את הדוגמה עם הקשב, אם אנחנו שמים לב שהקשב שלנו באופן אוטומטי כל הזמן נמשך לדברים השליליים, אפשר לאמן אותו, לשים לב קצת יותר לדברים החיוביים, וגם בדברים אחרים, שוב פעם, לא ל-100%, יהיו דברים שאין מה לעשות ככה הם, אבל בהחלט, אם יש דברים בהוויה הרגשית שלכם שמפריעים לכם, אלה בהחלט דברים שאפשר לשנות, לפעמים אפשר לשנות את זה לבד, לפעמים צריך ללכת לאיש מקצוע, כמו פסיכולוג או פסיכותרפיסט, אבל בהחלט דברים שאפשר לשנות. בואו נראה מה עוד.
שואלים, האם יש מקום גם לחינוך ותורשה בנושא של רגשנות מול רציונליות? אז התשובה היא כן, שוב פעם, אנחנו מאוד שונים אחד מהשני, יש בינינו אנשים שמונעים יותר על ידי הלוגיקה, יש בינינו אנשים שמונעים יותר על ידי הרגשות. שוב, חלק מזה יושב על גנטיקה, אבל אין ספק שהרבה מזה זה גם משהו שיושב על חינוך, איך גדלתי, איך לימדו אותי לקבל החלטות, עד כמה למשל נתנו לי לגיטימציה להביע רגשות. יש הרבה מאוד מקרים שבהם ילדים גודלים בסביבה, שבה אומרים להם, לבכות זה מעיד על חולשה, כן? אל תבכו, אל תראו לאנשים אחרים שאתם סובלים וכו'. ואז בעצם, אנחנו עושים דרך אגב עוול לילדים כאלה, אנחנו מלמדים ילדים להתעלם מהרגשות שלהם, וזה לא משהו מאוד מאוד רצוי, אז בהחלט יש פה הרבה מקום לחינוך. דרך אגב, אחד הדברים שאותי הכי מעצבנים, זה שאני רואה למשל ילד או ילדה קטנים, לא יודעת, נופלים, חוטפים מכה, מתאפקים נורא נורא חזק לא לבכות, ואז אומרים להם, כל הכבוד, איזה גיבורים אתם שאתם לא בוכים, שמה שצריך להגיד להם זה בדיוק הפוך. אם כואב לכם ואתם מרגישים שאתם צריכים לבכות, אז תבכו, לא צריך להתבייש. בכי, זו תגובה אנושית טבעית, צריכים להיזהר מהדברים האלה. לתת מקום לרגשות בחיים, זה מאוד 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 חשוב. מה עוד? בואי נראה. אוקיי, שואלים אותי, האם הפרעת קשב קשורה לזה שהאמיגדלה נראית אחרת בקרב האוכלוסייה הזו? האם יש קשר לכך שלעיתים המחשבות מנהלות אותם? אז השאלה טובה, תגיד לך את האמת, היא עד כדי כך טובה שאני לא יודעת את התשובה עליה, אני לא יודעת אם יש, זאת אומרת, אני מניחה שיש מחקרים, אני כנראה לא מכירה אותם, לגבי תפקוד האמיגדלה אצל אנשים עם הפרעות קשב. אני כן יכולה להגיד, מסתכל על זה קצת מהכיוון ההפוך, שבוודאי שאנשים למשל שסובלים מחרדה ודיכאון, יש להם הפרעות קשביות. כשקשה לנו לבסס רגשות, קשה לנו לנהל את הקשב שלנו בצורה יעילה, כי הקשב כל הזמן נמשך באופן אוטומטי לבלגן הזה שמתרחש אצלנו בתוך הבטן, ויש היום הרבה עדויות לזה שלמשל ילדים וגם אנשים מוגרים שיש להם הפרעות קשב וריכוז, הרבה פעמים ההפרעות קשב וריכוז האלה יושבות על בעיות רגשיות, וכשמלמדים את הבן אדם לעבוד עם הרגשות ולבסס רגשות בצורה יותר טובה, זה מאוד משפר את התפקוד הקשבי, בסדר? אני רואה שאתם שואלים שוב פעם, יש הקלטה, זה כנראה אנשים שלא היו בהתחלה, אז כן, זה מוקלט, וזה יהיה בפייסבוק של בית קינן, ממש בימים הקרובים, אז אתם יכולים לחפש את זה שם. טוב, אני חושבת שאני אקח שאלה אחת אחרונה, ואז אני אשחרר אתכם, כי כבר נהיה מאוחר. שואלים אותי, האם יש הבדל ברגשות בין גברים לנשים? אז הרבה אנשים שאלו את זה בצ'אט. אז אני אגיד ככה. אני אנסה עכשיו איך אני ניגשת לנושא הזה. קודם כל, א', יכול להיות בהחלט שיש הבדלים בין גברים לנשים, באופן שבו הם חווים רגשות ומבטאים אותם. השאלה היותר מעניינת זה לא האם יש הבדל, אלא מאיפה ההבדל הזה מגיע. האם ההבדל הזה זה משהו ביולוגי שמחוות אצלנו במוח ואנחנו נולדים איתו, או האם זה משהו שאנחנו רוכשים אותו מתוך חינוך ותרבות. ואני יכולה להגיד לכם שקודם כל, מבחינת המוח, אין שום עדויות לזה שיש איזשהו הבדל סופר משמעותי בין מוחות של גברים למוחות של נשים. השונות היא מאוד מאוד גדולה, בסדר? אנחנו כולנו, כל אחד מאיתנו יצור יחיד ומיוחד, ואין איזשהו מאפיין מאוד עקבי שאני אראה אותו במוח של נשים ולא יהיה קיים במוח של גברים, או ההפך. אני יכולה להגיד לכם שאם אתם שואלים אותי, הרבה מההבדלים שאנחנו שמים לב אליהם בין גברים לנשים, זה לא הבדלים שאנחנו נולדים איתם, זה לא גברים ממאדים ונשים מנוגה, אלא זה הבדלים שאנחנו רכשנו במהלך התרבות, שוב פעם. בנים לא נותנים להם לגיטימציה, הרבה פעמים, שוב, אני מקווה שהיום זה כבר משתנה, אבל במשך הרבה שנים לבנים לא כך נתנו לגיטימציה להראות מצוקה ולבכות ולהגיד שהם מפחדים, ואצל בנות זה תמיד היה בסדר, ושוב פעם, אז מה ילדים לומדים? ילדים לומדים שאצל בנים זה לא בסדר להיות עצוב ולבכות, ואצל בנות זה לגיטימי לחלוטין. הלמידה הזאת יכולה לשנות את המוח, כן? זה לא משהו שנשאר רק ברמת ההתנהגות והפסיכולוגיה. אני כן אתן לכם המלצה, מי שזה מעניין אותו ורוצה קצת יותר לצלול לתוך העולם הזה של המוח הנשי והמוח הגברי, אני כותבת לכם בצ'אט, תחפשו ביוטיוב או באופן כללי בגוגל, הרצאות של פרופסור דפנה יואל, מאוניברסיטת תל אביב. פרופסור דפנה יואל מאוניברסיטת תל אביב, היא בשנים האחרונות עושה מחקרים על השאלה הזאת, האם יש באמת דבר כזה שנקרא מוח נשי ודבר כזה שנקרא מוח גברי. יש לה ראייה מאוד מרעננת ומיוחדת וגם מבוססת מחקר,
אז באמת, ככה, מי שרוצה לצלול תוך כל העולם הזה, כאמור, לחפש אותה ביוטיוב, יש לה המון המון הרצאות מוקלטות, היא גם פרסמה ספר על זה לא מזמן, באנגלית. אתם תסלחו לי, אני לא זוכרת איך קוראים לו, אבל שוב, פעם שוב תחפשו דפנה יואל, וזה ייקח אתכם לכל מקורות המידע. זהו. אילנה היא לא בדיוק טוענת שאין הבדל, היא כן מדברת על הבדלים, אבל היא מסבירה מאיפה ההבדלים האלה באים, ולמה הם הרבה פחות עקביים ממה שאנחנו נוטים לחשוב, ולשאלה של אוהד, ובזה באמת נסיים, קודם כל להגיד, היא רק עושה מחקר, אתה יודע, לעשות מחקר זה סיפור מאוד משמעותי, לא צריך להתייחס את זה כרק, אז כן, היא עושה מחקרים. תוצאות חותכות, אתה יודע, בכל מה שנוגע לחקר המוח, גם לא רק בשאלות של גברים ונשים, אלא בהרבה מאוד שאלות אחרות, אנחנו עוד לא הגענו לתוצאות חותכות, אנחנו יכולים להסתכל על כלל המחקרים ולשאול מה משכנע אותנו, כן? איפה כובד המשקל? האם כובד המשקל הוא בספרות שאומרת שיש הבדלים, או שכובד המשקל הוא בספרות שאומרת שאין הבדלים? אני לא אתן לכם את התשובה. לכו להרצאות שלה, תקשיבו ותחליטו בעצמכם. דרך אגב, אני באופן אישי אומרת, למה זה כל כך דחוף לנו להראות שיש איזשהו הבדל מהותי בין נשים לגברים? הדבר הזה, לדעתי, עשה לנו הרבה יותר נזקים מאשר תועלות. אז בואו נשחרר, בואו נתייחס לאנשים כאנשים, ולא, אתם יודעים, לא לפי מה שיש להם בין הרגליים. כל בן אדם הוא יחיד ומיוחד, בואו ניתן לזה מקום. תודה רבה, דוקטור נועל בלדה, על הרצאה מרתקת. תודה לכם, קהל יקר, שהתחברתם. אני מזכיר, יש לנו ביום שני הקרוב, בשעה 8:30 הרצאה, וגם בחמישי הבא, 8:30 הרצאה של ארז חסון. כל הדברים וכל המידע, וגם הווידאו הזה מופיע כבר עכשיו בפייסבוק של בית קנן. אז שוב, תודה רבה רבה, דוקטור נועל בלדה, באמת הרצאה מרתקת, ולכם שיהיה ערב טוב וסוף שבוע נעים. ביי. ביי ביי.